Andremmege. Su andremmege. נציבי יום, אורי מאיר בן הילה, שם יתמיד בריאותו ויהיה לו הצלחה מרובה, חדות וזיכרון בלימוד התורה. מאור, שיראל, הדר והלל, בני יעל, זרו הביתה לחיים טובים ולשלום ובריאות, נחת ושמחה, אמן. הרחל נולד למשפחת קריכלי יהודה בן יעל ואברהם, שיזכה לחיים טובים וארוכים, יגדל לתורה, לחופה ומעשים טובים בחיי אביו ואמו, אמן כן יהי רצון. הצלחה ברוחני ובגשמי למוסדות, לדעת, חוכמה ומוסר, ימשיכו ויעלו מעלה מעלה בדרך האמת, ותהיה להם השגחה פרטית מאת השם יתברך, לטובה ולברכה, וכל המפריעים והקשיים יתבטלו כעפר הארץ, אמן, כן יהי רצון. תן הבת איה לנש, זיווג הגון מהרה, אמן. אנחנו ממשיכים במשנה, הלל אומר, אל תפרוש מן הציבור, ואל תאמין בעצמך עד יום מותך, ואל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, זה למדנו עד עכשיו, ואל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע, שסופו להישמע. פרש רבנו יונה, בואו נראה קודם את רבנו עובדיה מברטנורה. אל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע, בסופו לשמע, בשונה ממה שכתוב במשנה, שסופו לשמע. כלומר, לא יהיו דבריך מסופקים, שאי אפשר להבינם בתחילה ובעיון ראשון, ותסמוך שאם יעמיק השומע בהם, לבסוף יבינם. כי זה יביא בני אדם לטעות בדבריך, שמה יטעו ויצאו למינות על ידך. זאת אומרת, כשאתה מדבר, אל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע. זאת אומרת, דבריך מסופקים, ואי אפשר להבין אותם בתחילה ובעיון הראשון, ואז כשאתה מעביר את זה לאחרים, אתה תסמוך שאם יעמיק השומע בהם, אז הוא יבין אותם בסוף. כי זה יביא בני האדם לטעות בדבריך. שאם הם לא יגיעו להבין את עומק הדברים שאתה אמרת, והם לא יבינו בסוף, הם יצאו למינות על ידך. לכן אל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע, ותסמוך שסופו שישמע. תיזהר. תגעלו לגרום לאנשים שיצאו למינות. פירוש אחר, לא תגלה סודך אפילו בינך לבין עצמך, ותאמר שאין כאן מי שישמעך. למה? לפי שסופו להישמע. כי עוף השמיים יוליך את הכל. זאת אומרת, אל תאמר שאי אפשר לשמוע. אתה מדבר בינך לבין עצמך. אתה מגלה סוד לעצמך, אתה מדבר, משמיע את זה בקול, ואתה אומר, אין פה מישהו שישמע. תדע לך, סופו לשמע, כי עוף השמיים יוליך את הקול. עוף השמיים מדובר על מלאך, הוא יוליך את הקול. אבל זה גם, תמיד אוזניים לכותל, כמו שאומרים, יש אנשים, יש זה, אתה לא יודע מי נמצא בסביבה, מי שומע לו, היום בכלל, הרי שומעים הכל דרך הפלאפון שלך, ודרך הטלפון, ודרך... הכל זה כבר, זהו. אז סתום את הפה, הכי בטוח. בגרסה היא לפי פירוש זה, שסופרו להישמע. לא יודע אם זה מה שכתוב פה, אם זה טעות או לא, שסופרו להישמע. שסופרו להישמע. זה כנראה שסופו לשמע, ויש פה רש מיותר. אבל רש"י גורס, ואל תאמר דבר, לא שאי אפשר לשמוע,
רש"י גורס, ואל תאמר דבר שאפשר לשמוע, שסופו לשמע. ומדבר על דברי תורה, אל תאמר על דבר תורה שאתה יכול לשמוע עכשיו, שאתה תשמע אותו לבסוף. אלא הט אוזנך ושמע מיד. רש"י אומר, אל תאמר דבר שאפשר לשמוע, שסופו לשמע, לא צריך לשמוע אותו עכשיו, אני אשמע אותו בסוף, אחר כך. לא, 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 לא. מה שאתה יכול לשמוע עכשיו, תשמע עכשיו, אל תדחה, תגיד לא, לא, עכשיו, אחר כך וזה. לא. אז עכשיו ניגש לפירושים. רבנו יונה אומר, כאשר יש לאדם דבר סוד, והוא אינו חפץ, שידעו ממנו הבריות. לא יספרנו לשום אדם, ואפילו לחברו הקרוב אליו ביותר, אשר נפשו קשורה בנפשו. ואל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע. היינו שלא יחשוב שאי אפשר שיגיע הדבר לאוזני אנשים אחרים. אל תאמר דבר, זה אי אפשר לשמוע, אף אחד לא ידע מזה, לא ישמעו מזה, אף אחד לא ידע. שהרי אין עומד שם ביניהם שום בריאה. זה רק הוא והוא, והחבר הקרוב ביותר שנפשו קשורה בנפשו. אומר לו תנא, הלל, אומר לו סופו לשמע. מפני שבסוף יבוא הדבר לאוזני שאר אנשים. וכמאמר שלמה המלך עליו השלום בקהלת, כי עוף השמיים יוליך את הכל, ובעל כנפיים יגיד דבר. ראינו שבגלל שרבי יהודה ורבי יוסף ורבי עקיבא דיברו בעניין מלכות רומי, והיה שם רבי יהודה בן גרים, והוא שמע את מה שהם אמרו והלך וסיפר, לא סיפר בשביל שיתגלה למלכות. כנראה דיבר במשפחה ופה ושם, וזה יצא החוצה עד שהגיע למלכות. בשביל זה היה צריך לברוח 13 שנה, רבי שמעון בר יוחאי, היה צריך, מה אמרתי, רבי עקיבא או רבי שמעון? רבי שמעון. היה צריך לברוח רבי שמעון בר יוחאי למערה 13 שנה בגלל זה, וחיפשו אותו להרוג אותו. למה? כי אם זה יצא בתוך שלושה, זה כבר דברים שעתידים להתגלות וכו' וכו'. בקיצור, צריך להיזהר, וגם אנשים שנפשו קשורה בנפשו היום, מחר היא תהיה מרבוטה איתו, זאת אומרת, יהיה פה בעיה, לא כולם נשארים ידידי אמת עד הסוף, עד היום האחרון. אנשים מתהפכים היום, סטייקי, סטייקי, שמעתם עליהם? אז זהו. עכשיו, במדרש שמואל פרש בשם רבנו משה אל מושנינו, שמשנתנו מדברת מעניין עסק התורה. קודם אמרנו שלא יגלה סוד, אל תאמר שאי אפשר לשמע, שסופו לשמע, תיזהר. עכשיו המדרש שמואל מפרש בשם רבנו משה אל מושנינו, שהמשנה פה הלל מדבר מעניין עסק התורה. נמצא שעיתים שאדם עוסק בסוגיה מסוימת, או מעיין בדבר מה מהתורה, ולא עולה בידו להבין ולהשיג בדעתו. מנסה, מנסה, לא עולה. וסובר שהוא כבר לא יוכל להבין את הדבר הזה. אין, זה אני נעול על זה, לא יכול להבין. אומר לו התנא הלל, אל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע. ופה הלשון לשמוע זה הבנה, כמו שמע ישראל, הבן וקבל. יש לשון שמיעה שזה לשון הבנה. שמעתי, שמעתי. הכוונה הבנתי, הבנתי. אז פה הכוונה לשמוע, להבין. אל תאמר דבר שאי אפשר לשמוע, אי אפשר להבין. היינו לא יאמר אדם שהוא לא יכול להבין את דברי התורה, כי סופו לשמע, סופו להבין. כי אין דבר בתורה שלא שייך להבינו, אלא בסוף יוכל להשיגו להבינו, בתנאי שהוא יעמול ביגיעה רבה. כמו שאמרו במגילה עין, במגילה וב, יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. הרי לנו מזה ברור הדבר, על ידי יגיעה מוכרח להיות שישיג אדם את התורה.
ועל כן יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין, אין דבר כזה. אז זה הולך בדיוק לפי מה שאמרנו, אל תאמר שאי אפשר לשמוע, להבין, שסופו נשמע, סופו אתה תוכל להבין, רק תתייגע, אם תתייגע, תבין, אם לא תתייגע, לא תבין. עוד במדרש שמואל, בארץ כוונת המשנה, על כיוון אחר עכשיו, שמתכוון הלל הזקן גם, על דברי גנאי ונבלה, שלא יוציא אדם מפי בשום אופן. וזהו, אל תאמר, ותוציא מפיך דבר גנאי שאי אפשר לשמוע, שאתה עצמך לא היית רוצה לשמוע אותם, שמישהו אחר מדבר בגנותך או בגנות אחרים וכו' וכו'. על כן גם בחדרי חדרים שאין אצלך שום אדם, אל תאמר אותם, מפני שסופו לשמע, בסוף ישמעו ויוכרזו אותם דיבורים בפני כל בורא העולם. סוף דבר הכל נשמע. תזכור, בסוף יראו את זה לפני כולם. אתה תשב בדין, כולם באצטדיון, וישבו וישמעו את כל מה שאתה אמרת, אפילו בחדרי חדרים. ואוי לאותה בושה, ואוי לאותה כלימה. אז אל תגיד שהדברים האלה אף אחד לא ידע מהם. סופו נשמע, אתה לא תזכור הכל. חוץ מזה, אם הוא מקלל, אני הולך לתת דרשה על זה, על נושא הכללות, השם מרחם. שאדם חושב שזה לא יישמע, ועוד איך יישמע. כי לפעמים כללה פוגעת, ואז נשמע הדבר שפלוני הלך מת, או נפצע, או קרה, או זה. או לפעמים זה גם חוזר על המקלל, כי אם אין שום הצדקה. אז אחר כך יישמע, עוד יישמע כל צבחה בביתו. יכול אפילו לגרום לבני ביתו למות, יכול לגרום נזקים איומים ונוראים. נדבר בהרחבה. לרש"י אמרנו הייתה גרסה אחרת במשנה, ואל תאמר דבר שאפשר לשמוע, לא שאי אפשר לשמוע, ואל תאמר דבר שאפשר לשמוע שסופו לשמע. ורבנו עובדיה ברטנורה פרש את הגרסה של רש"י שמדבר אודות דברי תורה. היינו, אל תאמר על דבר תורה שאינך יכול לשמוע, אתה לדחות אותו ותשמע אותו לאחר זמן, אלא אתה אוזנך ושמע אותו תכף ומיד. לא לדחות דברים. אתה יכול לשמוע עכשיו שיעור פה? אל תגיד אני אשמע אותו אחר כך שידור חוזר. יכול להיות שאחר כך לא תשמע. יכול להיות שאחר כך תהיה תרוד, וזה יהיה תוך כדי נסיעה, ואתה לא תשים לב, לא תשמע טוב, והפסדת. ואם זה היה חלקך שבאת לעולם, תצטרך לחזור בגלגול. ותן חלקנו בתורתך, לכל אדם יש חלק בתורה, אסור לה להפסיד. היה מי שיצא לתרבות רעה בגלל שלא שמע שיעור אחד. קוראים לו אלישע בן אבויה. ואילו במדרש שמואל פרש את גרסת רש"י באופן אחר, לא כמו רבנו עובדיה מברטנורה, הוא אומר, כאשר אדם לומד איזה עניין בתורה הקדושה, ונראה לו שזה דבר קל להשיג ולהבין, לא יחשוב שוודאי יוכל לעמוד על העניין ולהבינו עד תכליתו, מפני שאפילו הדבר הפשוט והקל שבתורתנו הקדושה, יש בו עומק גדול מאוד שלא יוכל להשיגו האדם הקרוץ מחומר. אז אל תגיד, ואל תאמר דבר שאפשר לשמוע לפי רש"י, שאפשר לשמוע, שסופו לשמע. תדע לך שעדיין לרדת עד תכלית פירושי התורה וידיעתם, זה לא פשוט בכלל, בכלל, בכלל. להבין, עד רמה מסוימת, כל אחד לפי מה שהכין את נפשו ואת עצמו ואת הגיעתו והכל אפשר. אבל יש דברים ש... שכל האדם לא יכול להגיע אליהם. זה מה שאמרה המשנה, ואל תאמר דבר שאפשר לשמוע, שאפשר לשמוע. מה זה שאפשר לשמוע? כאילו זה דבר שנראה בעיניך קל לשמוע. אפשר לשמוע, כן.
שסופה להישמע, שאתה תוכל להבין, להזכיר כל עומק נועם אמריה עד סופה. כי סוף דבר ותכליתו של כל מצווה ומצווה לא יושג בשום אופן. אנחנו יכולים להגיע עד רובד מסוים, תלוי כל אחד. על זה כתוב באחרית הימים, שכמים לים מכסים. זאת אומרת, כל אחד ישיג בחוכמה, יפתחו מעייני החוכמה לכולם, וכל אחד ישיג, איך ישיג? כמים לים מכסים. מה זה כמים לים מכסים? הים, זה הים. העומק הזה, זה נקרא ים. והמים מכסים מעל הים. אז יש אחד שישיג, כמו אחד שמדשדש בחוף, רק ירד מהחוף, יש שם ככה מים. יש אחד יותר, יש אחד יותר עמוק, יש אחד קילומטרים. כל אחד ישיג בחוכמה כמים לים מכסים. הפירוש כמו ההכנה שהייתה לו בימי חייו. איך שהוא הכין את עצמו לקבל את החוכמה, אפילו אם לא השיג פה עדיין את הכל, בגלל שהחומר פה, הגשם, הגוף של הבן אדם, התאוות והכל, עושות חסימה. לא יכול להשיג. הגוף מחסום, אבל אז שלא יהיה יצר הרע, ולא יהיה תאוות, ולא יהיה כל הדברים המקבילים, אז הוא יוכל לזכות ולהבין ולהשיג לפי הכלי שהוא הכין. וזה הבחינה, כמים לים מכסים. יש ישיג בעומק הים, יש ישיג פחות, ויש אחד ליד החוף. אז כל אחד יכין את הכלים, למה אחר כך יתברר, זה מה שאתה שווה, וזה כתוב גם, חוכמת אדם תאיר פניו. יש אחד יהיה פרוז'קטור של שמש, ויש אחד כמו הלבנה, ויש אחד כמו פנס, בבית קולנוע, שהיו נכנסים פעם ככה, וזה יהיה ככה, החוכמה שלו ככה, יצא לו מפה איזה ניצוץ קטן כזה, איזה פדיחה. אז לכן כל בן אדם יכין את עצמו, שהכל יהיה בסדר. בכל מקרה, על ההזדמנות שנותן לנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים להודות. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים. וביחד אני אומר, רגע שיאמר, עושה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, פי כוח ירבו לעולם תורו ומצוות. שנה אמור אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר הרי.